מצלמה. כן, זה מטורף, לא תכננתי, רשמתי לעצמי ככה כמה דברים להגיד, אבל עדיין יש לי את החרדה הזאת מול המצלמה כאן כשאני יושב ביוטיוב. אמנם אני כבר יכול כן ללמד אנשים איך לדבר מול מצלמה, אבל יותר בחתיכות קטנות, בסרטונים קצרים, אבל תוכן ארוך ליוטיוב זה עדיין רגע לא הפורטו שלי. אז אני עמיתי זביצקי, באתי מבית דתי. כמו שאתם רואים היום אני לא דתי, לא שום דבר שקשור בדת, אבל אני כן משתדל להיצמד לחוקי ההצלחה. מה זה חוקי ההצלחה? מחוץ למטריקס בעצם. ושוב פעם רגע אני אזכיר את התיק הזה בגרון שיש לי, כי קשור לחוסר ביטוי רגשות. טוב, אל תפרוש. אמיתי אני אומר לכם, פה אותנטי, אני איתכם, אני מת לפרוש מהסרטון הזה, כי זה דבר שקשה לי לעשות אותו. ברשתות זה יותר קל, כי מביאים רק את מה שיפה. אז אני לא פורש מהסרטון הזה, אני נשאר, אבל אני ננסה שזה יהיה לי בפלואו, כרגע אני לא בפלואו. אז על התיק בגרון יש לי עדיין את ההיסטוריה שלי, מבחינתי היה לי בעצם כפייה דתית. זה לא רק הכפייה הדתית, שגם בגלל זה אני ממש כבר לא רוצה שום דבר שקשור לדת, גם לא הנה עכשיו פסח. פשוט יש לי אנטי לשישי שבת ואנטי לניקיונות של פסח. אבל רגע אם לא נקפוץ שנייה, אז התכוונו לחוקי ההצלחה. חוקי ההצלחה אפשר לומר שזה מחוץ למטריקס. מה זה מטריקס? זה בעצם לולאה, זה הפירוש של זה לעברית מלטינית. מה שנקרא, כולנו יש לנו את השבתות, חגים, היום שלנו 8-5, אתם מכירים את זה. אז אני רוצה להיצמד כמה שיותר לחוקי ההצלחה ולא למטריקס. אז אם ראיתם את פרק 1 ו-2 שלי, הפרק הראשון מדבר על מיפוי כלכלי, הפרק השני מדבר על זוגיות וריצוי. בהקשר של ריצוי וביטחון עצמי, אני אגע כאן בעוד נקודה על רגשות וביטחון עצמי והמלחמות האישיות שלנו. כולנו יודעים שלכולם יש את המלחמות האישיות שלהם. אני יש לי את הסוג של מלחמה עם הכרס שלי שאני רוצה להוריד אותה, למשל. יש לי כן את המלחמה הזאת שאני בעצם איך התקשורת שלי עם אנשים ביום יום, כל פעם לפני שאני פוגש מישהו, מישהי, או אפילו עכשיו ניגש לקנות לי איזה פרוזן יוגורט, אז זה כן משהו שאני עדיין נלחם בו, או אפשר לומר את זה אבל במילה אחרת, כבר לא ממש נלחם אלא לומד אותו. אותו דבר גם עם הכרס, אז אני לומד ומדייק את עצמי כל פעם ומשתפר ועובר תהליך עם עצמי. כמובן שזה קשור לסטייט שלנו גם כן, לכמות האנרגיה שיש לנו, לכמות האנדרופינים שיש לנו, לכמות בעצם הסיפוק. אנדרופינים זה איזשהו סיפוק במשימות מסוימות, כמה אנחנו מרגישים מוצלחים וכמה מילאנו בעצם את הסל ההצלחות שלנו באותו יום. כי בעצם כמו שאנחנו מתקלחים כמעט כל יום, אוכלים כל יום, ככה אנחנו גם צריכים למלא לנו את סל ההצלחות שלנו מדי יום ביומו. כן, אני חושב שאפשר להסתכל על ההצלחות של אתמול ולהתפקס עליהן. אפשר, אבל זה לא, גם כן לא פשוט, זה מורכב, אז צריך ככה לחדש את המלאי כל יום. עכשיו, בזכות שהייתי בכנס ב-2020, ממש ככה הייתי בחברון במילואים, משם תוך כדי ככה הסיור, הסתכלתי ככה בטלפון לראות איך אני, כי אני הרגשתי תקוע, איך אני מפה קופץ לאיזשהו מדרגה ושלב בסולם של הגשמה עצמית שלי, שאיך אני מוצא את עצמי. אז משם באמת נסעתי ככה עם הרכב שלי לתל אביב ב-2020, ינואר הראשון, שקשור ככה ב-NLP בעצם. אוקיי, הגעתי לשם של 400-600 אנשים, הייתי דרך אגב בן 28, כיום אני בן 34, שם קיבלתי כלים וסוף סוף הכוונה של לתפוס את עצמי, את האישיות שלי ומה אני רוצה בחיים שלי. באתי לשם, קיבלתי מה לא טועה, דף ועט, והתחלתי לרשום מה שקורה בכנס ומה שקורה פתאום בראש שלי, מה שקורה לגבי משימות, חלומות. מה שנקרא, לא שפעתי את עצמי באותו רגע, ואם שפעתי את עצמי אז לטובה,
במחברת. עכשיו, בחיים שלי בעצם, ההרגשה שלי האישית תמיד הייתה כשהייתי בתיכון, ובכלל מן הסתם במסגרות למטה יותר, ההרגשה שההורים שלי תמיד כאן על הכתפיים שלי. זאת הייתה ההרגשה שלי מתוך כל הכפייה הדתית והלחץ שהיה לי בבית, החינוך הנוקשה. תמיד שאני מדבר על הנושא הזה קצת נושא כאוב. אני באמת מה שאני מתאמן פה בסרטונים האלה זה לנסות להעביר את הסיפור שלי ולהביא אותו יפה. זה לא פשוט לי, אני מקווה שתעריכו את זה. אוקיי, אז באמת שם הייתי בגיל 28 ועוד עדיין הייתי בבית, אף פעם לא יצאתי מהבית מאז. וואלה, עכשיו שאני חושב על זה, זה באמת כבר כאילו מוגזם מעל מגיל. היה לי פה ושם כזה זוגיות, אתם יודעים, כזה קצת קשרים פתוחים. אז באמת אחרי הכנס הזה פשוט היה לי רגש כל כך גבוה לשכור דירה. אז הלכתי באמת ושכרתי דירה, למרות שהיה לי שעתיים שיחה של ההורים בטלפון. זה מטורף, כן? בגיל 28, יום שישי זה היה. התקשרתי להורים כדי לעדכן אותם. מבחינתי זה היה כדי לעדכן אותם. אני יוצא לשכור דירה. טוב, אבא שלי בטלפון, אני מצטער לשמוע, ממש במילים האלה. ואז טוב, קח את אמא. קח את אמא, אוקיי. במקום שאני ידע לנהל בעצם שיח מסוים ולעדכן אותם באמת, ולנתק ולעשות את זה, אז עדיין הייתי בעצם חלש מול כל הדבר הזה. עדיין לא גיבשתי את כל האישיות שלי ואת המטרות שלי, בלי בעצם מישהו חיצוני שיכול להשפיע עליי. אז נשבתי לשיחה הזאת עם אמא, עם אבא, לשעתיים שיחה, ובסופו של דבר כבר יום שישי עוד שניה נכנסת שבת. כזה זה סתם עניין של פשוט כבר הורידו לי את כל הרוח במפרשים, מה שנקרא, וחזרתי הביתה. מה שהיה לי בשבת הזאת זה שגם כאב לי נורא, כאילו כמו סבל פנימי כזה, כאב שאתם מרגישים תקועים בעצם, במקום מסוים של כאילו רגע, אני לא יוצא לעשות את זה, אני לא יוצא לשכור דירה כביכול, אז כואב לי ואני תקוע בזה, אז עשיתי לי בעצם מין משוואה כזאת, שהיום אני מכיר אותה כמשוואה של כאב מול כאב, או כאב מול עונג. יש כאב מול כאב, בוא נגיד כאב 2 מתוך 10, אז לא כואב כל כך, אבל כאב מול כאב אחר שהוא 10 מ-10, זה כבר כואב, ואז יוצאים לפעולה בעקבות זה. אז פה אני אמרתי לעצמי, אם כבר כואב לי, ומעצבן לי וזה, ואני סובל כאילו עכשיו להיות בשבת בבית, ואני רוצה לשכור דירה בעצם, יהיה לי בעצם כואב גם לא לשכור דירה. מצד שני יהיה לי גם כואב, כביכול כשאני אשכור את הדירה ואני אגיד להורים, שכרתי דירה, ואז בעצם כאילו יהיה לי כאילו את הקטע הזה שאני מצייר אותם, או יהיה לי איזשהו סוג של מתח וסכסוך כזה, לא סכסוך אלא איזשהו, יהיה לנו את הפער הזה של הם לא רצו שאני אצא, וכמובן שאני לא אצא לבד, הם רוצים שאני אתחתן ורק אז. כמובן שזה היה כבר אז, והיום אנחנו בכלל בתקשורת אחרת לגמרי, אנחנו כן מתקשרים. אז אני שכרתי את הדירה, 2 הייתי בדירה הזאת, עוד כמה חודשים הייתי עם בת זוג, עוד כמה חודשים הייתי עם בת זוג אחרת, הייתי במרכז חולון ראשון. אז אחרי שהייתי במינוס, אוקיי, לא הגענו לזה. בגלל כל הדברים האלה, ואני חסך וכולי, הייתי במינוס. קיבלתי אפילו מהבנק מכתב אזהרה, שמה שנקרא הוצאה לפועל בדרך אליי. חזרתי בעצם להורים, אבל מזווית אחרת. גם בתקשורת איתם, בתקשורת עם עצמי, בתקשורת יותר עם העולם, יותר עם המטרות שלי. בגלל שגם כן היה לי חסך בילדות על כסף, אז גם אני הוצאתי כספים רק בגלל שהיה לי חסך כזה, אבל בזכות זה שיש לי את הקטע הזה של כיף לקנות ולרכוש, לקחתי את זה בהמשך, לקחתי את זה למקום טוב, תהליך למשל של דייטינג שלקחתי על עצמי, רציתי להכיר נשים, אבל לדעת לדבר איתם, לדעת לתקשר איתם, ובינינו לשחק קצת המשחק הזה שיש בין גברים לנשים, שנקרא לעלות על המגרש. אז זה עזר לי, כי בכלל זה העצים אותי בפן הזה, כי מה שהיה, אני בכלל לא פגשתי אף פעם בחורות עד שהגעתי לצבא, הייתי לוחם,
שם כמובן לא יודע, הייתי רק עם חיילים, אבל הבחורה הראשונה אולי שפגשתי זה הייתה מש"קית ת"ש. אחרי בעצם שהייתי ב-2020, משהו דיברנו לפני כמה דקות לגבי הכנס, אז לקחתי באמת מאותו כנס, לקחתי כמה מפגשים שם, על בעצם קורס שקוראים לו ללמוד לאהוב את החיים, קורס שמדבר בעצם על מטרות, על מה אנחנו רוצים וכמה אנרגיה אנחנו רוצים ביום שלנו. פה לשם גם כן לקחתי לעצמי טיפולים רגשיים, יזמתי, לקחתי את עצמי לשם, שילמתי כסף, דברים האלה דרך אגב הביאו אותי לזה שאני יכול ככה לעמוד מולכם ולהגיד את הדברים, כי בטיפול הרגשי הוא לימד אותי, זה היה אחד מטפל, פעם מטפלת, לימדו אותי מה אני עכשיו עלה לי בראש, מה שעכשיו עלה לי בראש זה מה שעכשיו המוח צריך לפרוק. כמובן שיש לנו איזשהו מסננת מסוימת שאנחנו צריכים לדעת לסנן ולהגיד את מה שעולה. היום אני משתמש בזה, אבל כמובן במסננת היותר טובה. אני מאמין גם כן שלפעמים אני מסנן יותר מדי. למה? כי אני מפחד שישפטו, כי אני לא חזק מול דברים מסוימים, אני חזק מול דברים אחרים, אבל לפעמים בתקשורת מסוימת אני כן רגע שומר לעצמי, כי זאת מה שנקרא מערכת הישרדות והגנה. היום אני בפלוס, ואחרי שעברתי קורס של הכשרה ליועץ כלכלי, מה שאני מוכן לעשות בשבילכם ומסוגל, כי עשיתי איזשהו פיילוט של כמה לקוחות, עזרתי להם בחינם, אז ראיתי שאני לא יכול לעשות את המיפוי כלכלי באותה פגישה ראשונה, אלא מה שאני רוצה לעשות זה לפני שאני מגיע לפגישה, לפני שאנחנו רואים אחד את השני בפגישה הראשונה, אני יכול ליצור לכם מיפוי כלכלי, כשאתם מביאים לי בעצם את הפירוט אשראי של 3 חודשים אחורה, אז אני עושה לכם את זה לפני הפגישה. בפגישה אנחנו כבר נדבר אחרי שיש לנו כבר את התמונה המלאה, וזה כיף לראות את זה, וזה כבר עושה איזשהו מעלה כבר את התהליך, נריץ אותו קדימה. אז בפגישה אני אראה לכם מה קורה במיפוי. פגישה אחרת נדבר על תקציב, נעשה תקציב, נבנה אותו. פגישה שלישית אנחנו נדבר על המטרות, ובעצם איך מחלקים את המטרות כלכליות. הרי יש לנו מה שנקרא את החופש הגדול, ויש לנו אוטו וביטוחים וכל דברים שהם כאילו כביכול משלמים אותו פעם בשנה, אבל אנחנו רוצים בעצם לוודא שיש לנו כסף רזרבי אליו, אז גם את זה אנחנו נלמד, ואיך בעצם שומרים כסף למטרות שלנו. אז זה מה שאני יכול ורוצה ומתחבר לדברים האלה ומסוגל לתת לכם. אז בינתיים זה לא בתשלום, בינתיים זה עדיין פיילוט, אני עדיין רוצה לתת לכם פה רק ערך, רק שתיקחו ממני ערך, ואחר כך שנדע בעצם שהצלחתי לעזור למספר אנשים והם אומרים לי תודה, ואפילו לא כשאני אומר להם איזשהו סרטון המלצה או משהו. ברגע שהפיילוט שאני מביא בחינם יגידו לי בעצם תודה וכמה עזרתי להם, כן? בלי הכסף, אז אני כן אקח תשלום ללקוחות אחריכם, כדי שבעצם יהיה לי מה שנקרא הצדקה לעסק הזה. עכשיו בקשר באמת מה שדיברנו לגבי מטרות, היום אני כבר כן יכול, כמו שאני מפצח אתכם כלכלית, אני כבר יכול לפצח אתכם במטרות שלכם, לפצח את האישיות שלכם, לפצח אתכם, כי אתם ממש כמו שאתם מגיעים לרופא, הרופא אומר לכם, מה שיש לך עכשיו זה כאב גרוע. אז אני יכול להגיד לכם בקשר למטרות שלכם, הכסף, איפה אתם מוצאים את הכסף וכולי, אני יכול פשוט להגיד לכם, כאילו כמו מה שנקרא זיהוי תבניות, אני יכול להגיד, אתה ככה ואתה ככה, ואתה צריך לעבור מנקודה A לנקודה B, ואני אראה לך את הדרך הזאת, כי אני הייתי שם. אז אני הייתי במקום הזה של הריצוי, במקום הזה שלא היו לי מטרות, במקום הזה שהייתי בכלל במינוס. טוב, תיגשו לאינסטגרם שלי, אמיתי איזביצקי, תרשמו באנגלית, אמיתי.איזביצקי, תראו שם את הביוגרפיה שלי, אתם יכולים להיעזר בו ולראות מה אני יכול להביא לשולחן. בינתיים יש כמה דברים שהם בחינם וכמה דברים שהם כן בתשלום. אני גם כן היום מאפה שוודי, עיסוי, כבר ב-2016 אני עשיתי על זה קורס. טוב, יאללה. אני מקווה שאני אשתפר בפרקים, אני עושה סבטוחה נראה לי בפרקים. אם אהבתם את הפרק ואתם רואים את המאמץ שלי, אתם מוכנים לעשות לי לייק ותגובה כלשהי, אולי אפילו תעזרו לי איך להתמודד מול המצלמה בתוכן ארוך ביוטיוב. אז או שזה באמת רק אימון ועוד אימון ועוד אימון עד שזה יהיה האזור הנוח שלי, כי כרגע זה לא האזור הנוח שלי. או שתציעו לי מה אתם אומרים, אולי יש לכם איזשהו דרך לעזור לי בזה, אני אשמח לעזור בכם. שיהיה לכם ערב טוב.